שלומות חברים, והנה אנחנו שוב בדרכים, והפעם רציתי לשתף אתכם בזה שפנו אליי ושאלו אותי, תגיד לי נדב, מאיפה תוקף הסמכות של הדברים שאתה מדבר מהם ובעזרתם אתה מלווה עסקים ופותר סכסוכים בין שותפים? בקיצור, ספר לנו על עצמך. אחד הימים פנה אליי ראש מועצת שלומי עוד לפני המלחמה, שאגב חייבים לתת מילה טובה גם לו וכל ראשי המועצות באזור קו העימות, ואמר לי, אנחנו רוצים שתבוא לספר קצת על עצמך, על מה שאתה יודע לעשות. הגעתי לפגישה ואמרתי להם שבמקום לספר על עצמי בחרתי להציג 3 בעיות שנתקלתי בהם, שהציגו בפניי ארגונים, עסקים, שותפים, ואת 3 פתרונות שהצגתי לאותם אנשים. ועכשיו ניכנס לסיפור בתוך סיפור, והסיפור שאחד מהבעיות שהצגתי להם זה שנקרא שאחד מהלקוחות שפנו אליי סיפר שהוא קנה זמן אוויר לפני בערך כמה וכמה שנים ב-i24 News. הם צריכים למלא את הזמן אוויר הזה בתוכן, זאת אומרת הם קנו חסות וצריך לייצר לזה סרטון פרסומת. אוקיי, שאלתי אותם כמה זמן יש לכם, כמה זמן אוויר קיבלתם, הם לא יודעים. מתי, באיזה זמנים, לא ידעו להגיד לי. שאלתי אותם, אוקיי, באיזה תקציב חשבתם לעשות סרטון? אמרו לי עם 15,000 שקלים. כמובן שאני באותו רגע נפלתי, איך אומרים, מרצפה לכיסא, כי אמרתי להם, אין מצב שאתם תצליחו לייצר סרטון ראוי, מה גם שבערוץ הזה מפרסמים גופים גדולים כמו אל על, בנק פועלים. זה מכובד, הם לא יכולים לעשות פרסומת של אני יודע מה, שעושים בכיתה ג' בחוג לוידאו. אמרו לי, אוקיי, מה עושים? עוד תראו, כזה הפקה עולה הרבה מאוד כסף, עשרות אלפי שקלים ואפילו צפונה. אגב, שאלתי אותם, ומי יהיו השחקנים? אז הם אמרו שהעובדים יהיו בבית של אחד מהאנשים, יעלו ויורידו ציוד. בקיצור, באמת פתרון ותשובה הזויה לחלוטין. עכשיו, מתוקף זה שאני מבין שהמותג כל כך חשוב שם, ואסור לבזות אותו על ידי תוכן, איך שאומרים, תוכן לא ראוי, מבחינת האיכות שלו, אז הייתי צריך לחפש רעיון ולראות מה ניתן לעשות בתקציב מצומצם. קודם כל עשיתי בירור עמוק מול המנכ"ל של הערוץ או האנשים האמונים שם על המערך הפרסומי, כדי להבין מה באמת הלקוח קיבל, כמה שניות יש בכל חסות, מתי היא מופיעה, לצד איזה מפרסמים. חשבתי מה ניתן לעשות, עשיתי כמה בירורים והחלטתי והצעתי שכדאי לעשות סרטון אנימציה, סרטון הנפשה עם קריין בשפה הצרפתית, כי לשם זה מיועד. יצרנו סרטון יוצא מן הכלל, הצגתי את זה ללקוח, אמרתי לו שזה יעלה לו סדרי גודל פחות או יותר בתקציב שלו ובאיכות מאוד מאוד גבוהה, עם אחד היוצרים המובילים בארץ ועם אנשי התוכן שלנו, ובאמת יצרנו פתרון מדהים. אז הנה בעיה ופתרון, צריך לחשוב מחוץ לקופסה ולהתאים את הפתרון לאותה בעיה ולאותו לקוח. אז כעבור מספר ימים, כשפגשתי שוב את ראש המועצה, אז הוא אמר לעמית שלו לעבודה, מאוד שמחתי שנדב בחר לא לדבר על עצמו, אלא להציג בעיות ופתרונן. על הדרך הוא גם אמר, טוב, אבל בכל זאת, ספר לנו קצת. אז באמת, אז אמרתי סיפרתי את מה עברתי בחיים, באמת, מאת השם יתברך הייתה זאת, וזכיתי לעשות תואר ראשון בתקשורת וניהול, תואר שני במנהל עסקים באוניברסיטת אריאל. יצא גם שהוסמכתי כיועץ ניהולי בינלאומי על ידי ארגון בינלאומי, אחד הבודדים בעולם שמסמיך הסמכות כאלה, שנקרא ICMC, וההסמכה היא נקראת CMC. אבל באמת, באמת, הדבר הכי חשוב זה מה שעברתי בשטח, זה ההיכרות שלי עם האנשים, זה הניסיון, ובעיקר רצונות לעשות דברים טובים, לעשות שלום בין אנשים, ושאנשים יצליחו. נזכה לעשות דברים טובים כמה שיותר, והצלחה לכל עם ישראל. אמן ואמן.